היי לכולם, ואיזה כיף שחזרתם לצפות בערוץ שלי. אז היום אנחנו הולכים לעשות סרטון של שאלות ותשובות. זה סרטון שרציתי לעשות אותו כבר לפני איזה חודש. אם אתם זוכרות, באחד הוולוגים אמרתי לכם, או יותר נכון ביקשתי מכם, לשאול אותי שאלות. בכל אופן, סוף סוף התיישבתי וסוף סוף אני מצלמת לכם את הסרטון הזה. אז without further ado, כמו שאומרים, בואו נתחיל את הסרטון הזה, ואני מקווה שתהנו ממנו. אז שמתי כבר את כל הקרמים שלי, ואנחנו פשוט נתחיל ישר להתאפר. אני משתמשת במק פייס אנד באדי, אני בגוון N2, ואני ממש ממש אוהבת את המקאפ הזה. אז לפני משהו כמו חודש, אני שאלתי באחד הוולוגים, אמרתי לכם, או ביקשתי מכם יותר נכון, לשאול אותי שאלות, כדי שאני אעשה סרטון שאלות ותשובות, ומאז עבר מלא זמן, וסוף סוף הצלחתי לשבת ולצלם לכם את הסרטון הזה. אז אני רוצה לענות לכם קודם כל על כמה שאלות שחוזרות די הרבה כזה בתגובות שלי בכלל באופן כללי בוולוגים. האחד זה, אני הראיתי לכם כמה פעמים שיש לי את הצנצנת זכוכית הזאת של השלוש קומות. מלא מכם שאלתם אותי מאיפה היא, אבל הבעיה היא שקניתי את זה, כאילו זה לא איזשהו מותג, אני קניתי את זה לפני, אני חושבת משהו כמו איזה שנתיים, כאילו קניתי את זה כשרק עברנו לבית הקודם שלנו, וזה סתם היה באיזושהי חנות רנדומלית, כאילו זה לא היה אצל איזשהו מותג מוכר. אז אין לי מושג איפה אתם יכולים להשיג את זה, אני ממש מצטערת. עוד שאלה שכל הזמן אתם שואלים זה מאיפה המיטה שלנו. אז המיטה שלנו היא מאירופלקס, היא לא הייתה זולה בכלל בלשון המעטה, זה עלה לנו הרבה מאוד אלפים, ואנחנו עדיין משלמים על המיטה הזאת עד היום. אבל כן, היא ממש ממש נוחה ואני מאוד מאוד אוהבת אותה, אז אני חושבת ש פעם ב-30 שנה אני מסכימה לעצמי להשקיע המון המון כסף במיטה, כי זה פשוט משתלם לנו ולגב שלנו ולבריאות שלנו. אז כן, המיטה שלנו היא מאירופלקס. אני משתמשת ב-The Raise Eye של Maybelline לקונסילר. אני חייבת ממש להגיד לכם תודה על התגובות, זה כזה בלי קשר לשאלות והתשובות. אני ממש מקבלת מכם מלא מלא תגובות, ממש חיוביות שעושות לי ממש טוב על הלב, וממש תודה לכם על התמיכה, באמת. זה הכי לא מובן מאליו, אני עושה את זה מ-2014, כאילו אני עושה את זה כבר די הרבה שנים, וממש אני שמה לב שבתקופה האחרונה אני מקבלת הרבה פרגון בתגובות, וממש רציתי להגיד לכם תודה. ובנימה אופטימית זאת, אני אקפיץ את פינת פרגון היומי שלי ואני אתן פרגון חזרה לאחת התגובות מהסרטונים הקודמים שלי, אז תודה. אני חייבת להגיד לכם שאני ממש אוהבת הספוגית הזאת, הספוגית שהיא חדשה אצלי והשתמשתי בה ממש מספר פעמים מועט, אבל אני ממש אוהבת את הגימור שהיא נותנת למייקאפ ולקונסילר. אז ספוגית של אקו טולס. אני אשים לכם לינקים לכל המוצרים, כולל הגוונים שאני משתמשת בהם והכל בתיבת המידע, אז אם זה מעניין אתכם, אז פשוט תפתחו את זה, זה נמצא מתחת לסרטון. אני הולכת להשתמש עכשיו ב-Airbrush Flawless Finish של שרלוט טילברי כדי לקבע את מתחת לעיניים שלי, ואני תמיד עוברת כזה עם האצבע לפני שאני מקבעת, כי אם הקונסילר יתקבע קצת בכמטוטים, אז אני סוג של מחליק אותם. אתם גם שאלתם אותי המון לגבי הדירה החדשה, אם אנחנו סוחרים את הדירה או קנינו אותה, אז התשובה היא זה שאנחנו סוחרים אותה. אנחנו רוצים באיזשהו שלב כמובן גם לקנות דירה, אבל אני לא רוצה לדבר על זה, כי כרגע זה לא רלוונטי דבר ראשון, ודבר שני, בגלל ששום דבר לא סגור או חתום או משהו בסגנון, אז כאילו אין לי טעם לדבר על זה כרגע, אבל אם משהו ישתנה אתם כמובן תדעו. טוב, אז קירבתי אתכם קצת כי אני הרגשתי שאנחנו קצת רחוקות ועשיתי את הגבות שלי, אז אנחנו נמשיך עכשיו לשאר הפנים. ההורים שלי לקחו את נעמי לספארי, אז הם שולחים לי כל מיני עדכונים כזה, כאילו כל מיני סרטונים ממש חמודה, הם עכשיו באזור הזה של הזברות ושל ההיפופוטמים. אני משתמשת ב-Hourglass ב-Nude Bronze Light. היו הרבה שאלות עליי ועל קוסטה שאני מרגישה שעניתי על הרבה מהם כבר לפני, אבל אני גם מבינה שיש לי צופים חדשים שמצטרפים כל הזמן שלא ראו את כל הסרטונים שלי, אז אני אענה בקצרה על זה. אז יש פה שאלות כמו מה ההפרש ביני לבין קוסטה ואיך הכרנו וכל הדברים האלה. אז ההפרש ביני לבין קוסטה זה משהו כמו שנה וחצי, שנתיים, כן, שנה וחצי, משהו כזה, והוא היה, אנחנו למדנו אותו בית ספר, הוא היה שנה מעליי. אני אף פעם לא הייתי איתו בקשר רומנטי בבית ספר,
ספר, כי אני בכלל יצאתי עם מישהו אחר בבית ספר, והוא יצא עם מישהי אחרת בבית ספר. פשוט הכרתי אותו בפנים, כי הוא היה שכבה מעליי, אז אתם יודעים, אתם מכירים את האנשים שלומדים מעליכם או מתחתכם, כאילו אתם רואים את הפרצופים. אז הכרתי אותו בפנים, אבל אף פעם לא באמת ישבנו ודיברנו או משהו כזה. ואחרי שנים, שכבר הייתי בת איזה 20 ו... אני אפילו לא יודעת, לא יודעת, כאילו 5, 24, 25, 26, לא יודעת, לא זוכרת. הוא כתב לי הודעה בפייסבוק, כזה משהו סתם לא קשור, היי, מה קורה? וכאילו לא כל כך הבנתי מה הוא רוצה מהחיים שלי, כי אף פעם לא היינו חברים, כאילו, או ידידים או משהו כזה. ומשם, long story short, בוא נקרא לזה, זה היסטוריה. אז כן, ככה הכרנו. אני משתמשת בסומק הזה של שנל, בגוון מליס, אם אני לא טועה קוראים לו. כן, גוון 71. מישהי שאלה אותי פשוט איזושהי שאלה טכנית לגבי היוטיוב, איך אני מצלמת את הוולוגים שלי, אם אני מצלמת סרטון אחד ארוך, או שאני מצלמת קטעים ואז עורכת. אז כמובן שאני לא פותחת מצלמה למשך 24 שעות או כמה זמן שזה לא יהיה, כי לא יהיה לי מספיק סוללה או זיכרון בכרטיס זיכרון, אז כמובן שאני מצלמת קטעים ואז אני פשוט עורכת אותם ביחד. היו גם כמה שאלות לגבי החתונה שלנו, אם התחתנו ברבנות, האם אנחנו יהודים, דברים כאלה. אז אני לא חושבת שזה כאילו אמור להיות עניין של מישהו מי אנחנו או... כאילו כולנו גרים במדינת ישראל, כולנו אוהבים את המדינה. זה לא משנה אם זה נוצרים, יהודים, מוסלמים, לא יודעת, בני מיעוטים. אבל אתם יכולים לראות בסרטון שפרסמתי, שזה הסרטון חתונה שלנו, שקוסטה עם כיפה ואנחנו עומדים מתחת לחופה, והוא שם תלית והוא שבר את הקוס. אז ויש רב שמחתן אותנו, אז אפשר לעשות אחד פלוס אחד ולהבין שאנחנו יהודים. אבל אני לא חושבת שזה כאילו כל כך משנה מאיזה עדה אנחנו, מאיזה מין אנחנו. אנחנו, מאיזה מגדר אנחנו, מאיזה דת אנחנו, זה לא כל כך משנה בעיניי. מה שמשנה זה שתהיו אנשים טובים ותכבדו אחד את השני ותחיו בשלום אחד עם השני ותקבלו את האחר. זה הרבה יותר חשוב מאיזה דת אני ובמה אני מאמינה ואם אני אוכלת כשר ואם אני שמה כיפה או לא שמה כיפה. הבנתם אותי. להיילייטר אני משתמשת בפלטה הזאת, אני הולכת להשתמש בהיילייטר הזה שקוראים לו Star Island, שזה הגוון שהיה נמצא לפני שנייה פה. עוד שאלות שחזרו על עצמם זה איזה מזל אני, מתי נולדתי? אז נולדתי ב-25 בפברואר, אני מזל דגים. איך החלטתי לפתוח את היוטיוב? אני חושבת שגם דיברתי על זה, אבל בגדול פעם מזמן חברה שלי התחילה לכתוב בלוג, כתוב, כשעוד היוטיוב לא היה כל כך מפותח, והיא כזה הציעה לי להצטרף אליה, וכתבנו ביחד את הבלוג למשך איזושהי תקופה, הרגשתי שאני רוצה שיהיה לי משהו כזה בייבי משל עצמי, אז פתחתי בלוג כתוב משל עצמי, ואז הרגשתי שאני רוצה, כאילו שאני מעדיפה לדבר בווידאו, שאני מעבירה דברים יותר טוב בווידאו, למרות שהבלוג שלי עדיין קיים, אבל שזה גם כאילו קטע, כי אני אומרת שכשאני אצא לחופשת לידה וזה, אז אני רוצה לעשות לו מייקובר וכזה להפעיל אותו מחדש, כי אני כן אוהבת לכתוב. כן, אני פשוט אומרת את זה לעצמי כל כך הרבה זמן, ואף פעם אין לי זמן באמת להשקיע בבלוג הכתוב. אני כן באיזשהו שלב רוצה להחיות אותו ולגרום לו להיות יותר פעיל. וגלשתי מהנושא, אז בגדול הבנתם, כן, כאילו שהתחלתי מבלוג כתוב, ואז עברתי ליוטיוב ב-2014, ומאז אני לרוב... ביוטיוב. לעיניים אנחנו נשתמש בפלטה הזאת של ג'ייד שקוראים לה Nude in the City, שהיא 50 גוונים של ניוד וחומים כמו שאני אוהבת. אז מישהי שאלה אם הייתי יכולה לבחור כל מקום לחיות בחוץ מישראל, איפה הייתי חיה? אז התשובה היא זה או קנדה או ארצות הברית, אבל ספציפית בקליפורניה, כי כשהייתי, מי שעוקב אחרי הרבה זמן יודע שאני הייתי גר בארצות הברית בקליפורניה. איזה מוזר, נגמרה לי ממש עכשיו הסוללה והיא הייתה חדשה, כאילו הייתה מלאה כששמתי אותה, זה מוזר, אני צריכה לבדוק את זה. לא יודעת איפה זה קטע אותי, אבל אמרתי שאם זה בארצות הברית, אם זה לחיות בארצות הברית, אז אני מעדיפה בקליפורניה, כי אני פשוט מכירה כבר את קליפורניה ואני מאוד מאוד אוהבת אותה. שאלתם אותי גם על מפגשים, האם אני מתכננת לעשות מפגשים, אז אני לא חושבת שבזמן הקרוב אני אצליח לעשות מפגשים, כי אתם יודעים, אני כבר תכף נכנסת לשליש השלישי. אני לא יודעת עד כמה התאפשר לי באמת לעשות את זה, אבל אם תהיה לי איזושהי הזדמנות ככה שתיקרא לדרכי שאני כן אוכל לעשות, אז אני בשמחה אעשה את זה. אני ממש אוהבת לפגוש אתכם, אני עשיתי כבר כמה מפגשים בחיי, ולא יודעת, אני ממש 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 אוהבת לחבק אתכם ולנשק כל אחת מכם ולדבר איתכם, אבל אני לא יודעת עד כמה... נכון לתקופה הקרובה זה יתאפשר לי. שאלתם אותי גם אם אני מתכננת לעשות ולוג מס השנה, שזו שאלה מאוד מבאסת, כאילו,
כי שנה שעברה אני הייתי בחופשת לידה כשעשיתי את הוולוגמס, וממש ממש נהניתי לעשות אותו, וזו הייתה הפעם הראשונה שאשכרה פרסמתי כל יום סרטונים, כאילו לא ויתרתי על שום יום, ושזה מצחיק שאני עדיין עכשיו, כאילו בדיוק בימים האחרונים אני מקבלת כל מיני תגובות על הוולוגמס, כנראה נתגעגעתם לזה, אז אתם התחלתם לצפות בזה כאילו שוב, ואני רואה כאילו כל מיני תגובות כזה לסרטונים הישנים של הוולוגמס, והשנה אני עובדת, כאילו אני עובדת, אני לא יודעת כמה יהיה לכם מעניין, כאילו לראות את אותה רוטינה כל יום, אתם מבינות? כי רוב היום אני עובדת, ואז אני אוספת את נעמי, כאילו אין לי משהו מרגש במיוחד שקורה, אז אני לא יודעת עד כמה אני אצליח, שורה תחתונה אני לא חושבת שאני אעשה ולוג מסע שנה, כי אין לי מספיק מה לצלם, ואין לי זמן לצלם את זה, ואין לי זמן לערוך את זה. ולוגמס זה משהו, כאילו כשמצלמים ועורכים סרטונים כל יום, זה לוקח את רוב היום, ואם אני עובדת רוב היום בעבודה רגילה, כן, אז אין לי זמן לעשות את זה. אז אני כמעט בטוחה, אני, כן, 99.9% שזה לא יקרה השנה, אבל יכול להיות, אם אני, כשאני ילד, ואני אראה כאילו איך זה מסתדר לי באופן כללי, אולי אני אעשה איזשהו חודש כזה שאני אעלה בו ולוגים כל יום. אני לא יודעת, אין לי מושג, אני סתם זורקת לכם דברים באוויר עכשיו, כי אין לי מושג מה יקרה, אבל אני לא חושבת שוולוגמס זה משהו שיקרה השנה. לצערי. שאלתם אותי גם האם אני מתכננת לטוס בזמן הקרוב ולאן, או כאילו שאלות שקשורות בחול, לאן אני רוצה לטוס, אם הייתי יכולה עכשיו לטוס. התשובה היא זה שאני מאוד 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 רוצה לטוס, כאילו למרות שהיינו בקפריסין, בפאפוס ממש לא מזמן, מתי זה היה בנפואה, אני אפילו לא זוכרת, אבל יש ולוגים, כאילו יש מלא ולוגים כזה של כל הימים. וואי, החלום שלי זה לחזור לרומא, אני ממש ממש מתגעגעת לרומא. ממש בא לי לחזור לשם, כאילו בקטע של לאכול פיצות ולשתות יין כל היום, שזה מצד אחד כיף ומצד שני זה מבאס אותי, כי רוב הסיכויים אני שאני הולכת להעניק, ואני לא אוכל לשתות את היין בכמויות שאני רוצה לשתות את היין ברומא, אבל אתם צריכים להבין שהיין ברומא זה לא כמו היין בארץ, כאילו מי שהיה ברומא יודע על מה אני מדברת, כי היין שם זה כמו מיץ, כאילו הוא כל כך טעים שאפשר לשתות אותו כמו מיץ, זה לא היינות שאנחנו מכירים מהארץ, זה יין, זה כמו יין אדום כזה, וואי, מלא, זה כל כך טעים, וואי, כל כך רע לי, איך בא לי לחזור לרומא, כן, זו התשובה, שכאילו אם הייתי יכולה לחזור לאנשהו בחול, זה היה לרומא, definitely, ואם אנחנו מתכננים לטוס בזמן הקרוב, בטוח שלא, כי המצב של הבטן שלי לא כל כך מאפשר בזמן הקרוב לטוס, אבל אני ממש ממש רוצה לטוס, כאילו ב-2019 אני מאוד מאוד מקווה שיצא לנו. לאן? אין לי מושג, אבל את האמת, אני גם אמרתי את זה לקוסטה לפני כמה ימים, אמרתי לו, הלוואי שיכולנו לקחת איזה חודש או חודשיים כזה, ולעשות road trip, כאילו לטוס לארצות הברית. זה משהו שמאוד מאוד הייתי רוצה לעשות, אבל זה ממש מלא כסף, כאילו זה ממש יקר. העסק הזה, וגם עם שני ילדים מבחינה לוגיסטית, אני לא חושבת שזה כל כך פשוט לביצוע, וכאילו עם שני ילדים קטנים זה קצת בעייתי, אבל יכול להיות שמתי שהוא זה יקרה, אבל לא נראה לי שזה יקרה כאילו בזמן הקרוב, אבל לגמרי איזשהו road trip כזה, כיפי, ולאנשהו באירופה, כאילו לא יודעת, בא לי לאנשהו באירופה לטוס. אני הולכת לדבר עכשיו על נושא שתכלס שאלתם אותי עליו הכי הרבה. אני הולכת לענות עליו עכשיו, ואנחנו נסגור את הסיפור הזה, ואנחנו נסגור את הפינה הזאת. אתם שאלתם אותי מן הסתם שזה ברור, אני לא כועסת או משהו. שאלתם אותי מלא על ההיריון הזה הנוכחי. שאלתם כל מיני שאלות ספציפיות יותר, ושאלות יותר כלליות, ו... קשה לי לעשות את גם אסכרה וגם לדבר על הנושא הזה, אבל אנחנו ננסה. אז אני רוצה לענות לכם. ההיריון הזה הוא הריון שהוא מאוד שונה מההיריון שהיה לי עם נעמי, ולא לטובה. עם נעמי, כשהייתי איתה בהיריון, אז כמובן שהיה לי את כל הדברים הרגילים, שזה צרבות, וכאילו לא הייתי כל כך... כאילו הייתי עייפה, וכאילו דברים בקטנה, דברים שקורים בכל הריון. הכנסתי את השרביט של
מסקרה לעין, ועכשיו אני לא רואה טוב בעין אחת בגלל ההדשה. בקיצור, אז ההיריון שלי של עם נעמי היה יחסית ממש פשוט וכיפי ומענה וקל. דבר שאני לא יכולה להגיד על ההיריון הזה, נכון לעכשיו אני פשוט לא מרגישה בנוח כזה לפתוח מה קורה לנו ביום יום ואת הדברים שאנחנו עוברים עם ההיריון הזה, כי א' כל אני בעצמי לא יודעת מה יקרה. זה הריון שהוא לא קל מבחינתנו. אני פשוט לא רוצה להיכנס לזה יותר מדי, כי אני לא רוצה להתחיל להיות אמוציונלית בסרטון הזה. אבל פשוט זה הריון, זה הריון לא פשוט. שנייה, אני לא יכולה לדבר ככה, כאילו זה נושא רציני, אני שנייה מסיימת לעשות את המסקרה ואני אני באה, שנייה. אוקיי, אז ככה, זה הריון שהוא הריון לא פשוט, ואנחנו נמצאים בכל מיני מעקבים, ושוב, אני ממש לא רוצה להיכנס לדקויות של הדבר הזה, אני רק מבקשת שתכבדו את הפרטיות שלי בשלב הזה. אני לא יודעת אם אני, אתם שואלות אותי גם אם את עושה ולוג לידה ואם יש לך שמות וזה, אז כאילו כמובן שיש לי שמות ודברים כאלה, ואני מאוד רוצה ומתכננת תיאורטית לעשות ולוג לידה. יכול להיות שאני גם אעשה את סיפור ההיריון שלי, שוב, בגלל שאני לא יודעת מה הולך לקרות, כאילו עד כמה שזה נשמע עצוב, כי רגילים שיש כזה happy ending ודברים כאלה, ואני באמת לא יודעת. אני רוצה להישאר אופטימית, ואני רוצה שהכל יהיה בסדר. כשאנחנו נעבור את כל זה והכל יהיה בסדר, אז יכול להיות שאני אשב, אני אספר לכם את סיפור ההיריון שלי ומה חוויתי, כדי לעזור לעוד נשים שאולי מתמודדות עם סיטואציות כאלה, או להזהיר נשים מפני סיטואציות שיכולות לקרות בהיריון. אז אני פשוט כרגע מעדיפה להצניע כאילו את החלק הזה, ופחות לדבר על עד כמה אני מתרגשת ומה אני לומדת ואיך אני מרגישה, וכאילו כל הסרטונים הכיפים שממש ממש רציתי לעשות בהיריון הזה, כי זה גם הריון שני, אז יש לי כל מיני תובנות חדשות ומעניינות. אבל בגלל שאני לא רוצה להתאכזב בעצמי, אז אני כרגע אני פחות מדברת על זה. אין לי בעיה להראות לכם, כאילו גם בוולוגים אני מראה לכם את הבטן וסבבה, והנה בואו תראו אותך גם עכשיו, הנה הבטן שלי, אני כבר די גדולה כזאת. ונכון לצילום סרטון זה אני שבוע 28 או כמעט שבוע 28, אז כן, כאילו אין לי בעיה להראות לכם את הבטן ודברים כאלה, אבל אני פשוט מעדיפה לא לדבר על מה שקשור להיריון יותר מדי. אז אני מקווה שתכבדו את זה ותבינו אותי, ואני מקווה אולי עוד כמה חודשים כן לצלם סרטון ולספר לכם כל הדברים שאני חווה וחוויתי. כן, אז זה בנוגע לזה. אני יודעת שזה הייתה כאילו השאלה שכשביקשתי מכם לשאול אותי שאלות, אז מן הסתם הייתה הכי הרבה התעניינות בעולם בהיריון שלי ומה אני חווה, וכאילו מלא שאלות שקשורות בהיריון. אבל אני ממש מצטערת להחזב אתכם, אבל זה, אני לא מרגישה בנוח כרגע לדבר על זה. אז כן, תכבדו בבקשה את הבקשה שלי, ואני מקווה שעוד כמה חודשים אנחנו נוכל לצחוק על זה ולדבר על זה בצורה פתוחה. אז זה לגבי זה. אז לשפתיים השתמשתי בליקווד ליפסטיק הזה של אופרה בגוון בריקל, וזה הלוק הסופי שיצרתי. אני ממש מקווה שהצלחתי לענות לכם על רוב השאלות. אני יודעת שלא הגעתי למלא שאלות ששאלתם אותי, אבל לא רציתי שהסרטון הזה יהיה ממש ארוך. וכן, אני מחכה לכם בתגובות כרגיל, קצת חוששת, אבל מחכה. תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותעשו לייק לסרטון אם אהבתם, תחלקו אותו עם אחרים אם בא לכם, תשתפו אותו. וזהו, אני מאוד אוהבת אתכם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי.